אני אפתח בסיפור אישי שממנו אני אצא לדון בדבריי לגבי העדפה מתקנת. תראו, אני נולדתי באי ג'רבה שבתוניס, לאם שלא יודעת קרוא וכתוב. ועליתי לאיזו שכונה שנקראת שכונת שמשון. מי שמכיר את זה, זה שכונה, איך אמרו לי להגיד את זה, שכונה מאתגרת. זה בלשון עדינה. ובאמת היא אתגרה אותי ואת, לפי כל חוקי העונשין, חוק, מי שלימים הבנתי שכל מה שנעשה שם זה לא בדיוק מתיישב עם חוק העונשין, והיא גם אתגרה את המשטרה על יחידותיה המיוחדות. עכשיו, בכיתה ח' עשו לנו מבחן שנקרא מבחן למחוננים, את בטח תקראי לזה האגודה לקידום החינוך העל יסודי, נכון? יש איזו אגודה כזאת שהייתה בראשית שנות ה-70. מה, אני הייתי? אני הייתי מנכ"לית רק בשנות ה-60. אוקיי. אני הייתי בצבא כשבר כוכבא היה רמטכ"ל. אוקיי. אז עשו לנו מבחן שנקרא אז מבחן למחוננים. זה במילים יותר פשוטות, ניסו לקחת ילדים מעיירות פיתוח מדות המזרח, עשו להם מבחן מסוים, ואלה שהיו להם בעלי פוטנציאל, שלחו אותם ללמוד בבויאר, נתנו לי רשימה, אז בויאר, כפר הרואה וכו', לא לפני שנתנו לנו שנה של תגבור. היינו נוסעים לאיזה מרצים שבאים ללמד אותנו, אני זוכר רק מתמטיקה, משום שזה קשה מאוד, זה דבר שאני לא יכול לשכוח אותו. והשאלה שאני שואל, האם זו העדפה מתקנת? האם זו העדפה מתקנת ראויה לאור התפיסה הליברלית? אז קודם כל בואו נבחן מה זה העדפה מתקנת. העדפה מתקנת, אם אנחנו נקרא לזה הזכות המשפטית להעדפה מתקנת, זה בעצם כלי משפטי שתכליתו לקדם את שוויון ההזדמנויות לחברי קבוצות שמסיבות שונות, הן מופיינות בתת שוויון הזדמנויות. לגבי מימוש הפוטנציאל שלהם, לגבי ההתמודדות שלהם עם, על המשאבים החברתיים. ובכן, אם אני רוצה לבדוק האם העדפה איזה העדפה מתקנת ראויה לאור התפיסה הפוליטית ליברלית, בואו נראה מה זה התפיסה הליברלית, הפוליטית ליברלית. ובכן, התפיסה הזאת היא בעצם אומרת כך, אולי זה יכול לעזור, תמר, לכיוון לגבש איך אנחנו יכולים לעשות שיתוף פעולה. למעשה, הפעולה, בעצם הליברלית, כלומר התפיסה הליברלית פוליטית, היא בעצם אומרת ככה, בואו כולנו, למרות שאנחנו שונים בתפיסה הדתית, בתפיסה המוסרית שלנו. בואו נסכים על איזה עקרונות שאנחנו נשתף פעולה על בסיס אותם עקרונות. והעקרונות האלה אמורים להיות מוסכמים על כולנו. עכשיו, למה זה חשוב? החינוך כאן. החינוך בעצם נועד לגרום לנו להבין את העקרונות שאנחנו עוסקים בהם או פועלים על פיהם. לדעת איך לפעול מתוכם. לדעת איך אנחנו מממשים את הזכויות שלנו. להבין את החשיבות של הפלורליזם שלנו. וכבר עמדת על כך שיש חשיבות. לא לראות בזה כאיזה גורל שאנחנו צריכים לחיות איתו, אלא כאושר שאפשר להפיק ממנו תועלת. זה גם יכול להכווין אותנו, החינוך וההשכלה. עכשיו, מהי העדפה המתקנת לאור התפיסה הפוליטית ליברלית? בעצם העדפה המתקנת המרכזית זה לנקוט בפעולות שיביאו לכך שאנחנו נממש את הפוטנציאל שלנו. זה הדבר המרכזי לפי התפיסה הליברלית פוליטית. עכשיו, מה החברה חייבת לעשות? היא חייבת להבטיח את התנאים של כולם, ולא משנה מאיזה לאום הם באו, מאיזה שכונה הם באו, שיהיה להם את הצ'אנס ההוגן לממש את הפוטנציאל שלהם. לשם כך, החברה חייבת לנקוט בכל מיני פעולות של הכשרה, של איתור, של אימון, חונכות, תמיכה חברתית. אני חושב שהכיוון הוא ברור. לכן אם אנחנו חוזרים לדוגמה שלי, את הסיפור, אז בעצם יש כאן בעצם פעולות של איתור,
של הכוונה, של הוצאת הפוטנציאל מן הכוח אל הפועל. לכן פעולות כאלה, הם גם לפי הדעה הפוליטית ליברליטי, הן ראויות, ואני חושב שהקריה האקדמית גם פועלת בעניין הזה. אפשר לחשוב גם בתחום האקדמי לגבי מכינות אקדמיות, ליווי וכדומה. עכשיו, מה בכל זאת, זה קל מאוד, נכון? כולם יכולים להסכים שלהקצות משאבים חברתיים שכולם נושאים בהם באופן פרוגרסיבי, לקדם קבוצות אוכלוסייה, כולם יסכימו שזה בסדר, נכון? אני חושב שכולם יסכימו לזה. הבעיה כאן מתחילה כאשר יש דרישות ייצוג. ודרישות ייצוג אני אחלק אותם לשניים. כשאני אומר בעיה מתחילה, זה הכוון מהתפיסה הפוליטית ליברלית. כאן אני מחלק את הייצוג לשניים. יש מה שנקרא ייצוג הולם. מה זה ייצוג הולם? שאנחנו דורשים מהחברה, אם אין מספיק ערבים בשירות המדינה, תפעלו לתת ייצוג הולם. עכשיו כאן אני יכול ליישב את התפיסה הליברלית. מה זאת אומרת תפעלו להשיג ייצוג הולם? תוך מה? תוך הוצאה מן הכוח אל הפועל של הפוטנציאל. תפעלו כדי שהאנשים האלה יוכלו להתמודד ולהתקבל לתפקידים הבכירים. אגב, זה הכי טוב שאפשר. זו הרגשה טובה. קיבלת הכשרה, נבחנת, לא לקחו אותך מאיזה שכונה, שמו אותך בתפקיד, אמרו, בין המנכ״ל אימן, בואו ניקח את זה, נשים אותו, ואז מה יקרה, מה עלול לקרות? שאותו אחד לא ייקשל בתפקיד, כי אם אתה לוקח סגן, שם אותו מגד, אז הוא ייקשל, ואז מה יגידו? רצית לקדם את אותה קבוצה, והראת לה, אמרו, אתם רואים? שהשכונות, הערבים, אנשים, לא משנה מה, הם לא מתאימים. ובכן, מה לא מתאים בכל זאת? זה הדרישה של הקוואטה. זה כשם של הדרישת מינימום ייצוג. למשל, 50% נשים, 20% ערבים וכו', בכל המקרים ובכל הנסיבות. מדוע זה סותר את התפיסה הליברלית? משום שהתפקיד, לפי התפיסה הליברלית, אני רוצה להוציא מן הכוח אל הפועל את הפוטנציאל של האנשים. ולא להגיע לתוצאה מספרית. אני רוצה להגשים הליך הוגן, שבמסגרתו יבחרו הטובים. אבל מי שלא היה לו צ'אנס הוגן בגלל הסביבה שלו, אני אקדם אותו. עכשיו, אני לא יודע כמה התמנו מאותה קבוצה לפני שביצעתי את התהליך הזה. לפני שלא נתתי את מימוש הפוטנציאל, אני אף פעם לא יודע כמה יהיו באותה קבוצה. אז לכן אם אני אומר, בואו נשים 20%, 30%, 40%, 50%, הנחתי את העגלה לפני הסוסים, הנחתי את המבוקש, זה לא התכלית של העדפה המתקנת. אני חושב שאם אנחנו מדברים על האוכלוסייה הערבית או שכונות וזה, הדרך הכי טובה זה מהגיל הכי צעיר, אפילו מכיתה א'. היום יש כלים לאבחן ילדים מכוננים, ילדים שיש להם פוטנציאל אפילו מגיל הגן. מה הבעיה לעשות איזה בית ספר אזורי בצפון, בדרום וכולי של מצוינים? שיהיו גם יהודים וערבים יחד, שיכירו אחד את השני. שילמדו, שיתקדמו, כבר מגיל צעיר, שיכירו גם את הפנים האציליות של העם הערבי. כמו שאבא שלי היה מספר לי, אבו, זה, הוא היה אציל, הוא היה שכן שלי, אני הייתי נותן לו, והוא נותן. למה צריכים לראות רק מה שרואים בטלוויזיה? ברגע שאתה ילד ורואה את הדברים האציליים, מכיר את המשפחות, אז יהיה הרבה יותר קל להתמודד עם כל השאלות הקשות האלה. כי ברגע השאלה איך אתה ניגש לשאלות הקשות, והשאלות הן קשות, האם בפתיחות או ב... דרך אחרת. אז אני יכולתי להמשיך לדבר על העדפה מתקנת עוד הרבה זמן. אני אוהב לדבר על העדפה מתקנת, אבל אני אוהב אתכם יותר, אז אני לא אעשה לכם את זה.